היום יום השישי בשבת קודש, השיר שהיו הלוויים אומרים על הדוכן, אדוני מלאך גאות לבש, לבש אדוני עוס את הזרף תקון תבל בלתמות, נכון כסחה מאז, מעולם אתה, נעשו נהרות אדוני, נעשו נהרות כולם, ישו נהרות דוח ים, מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לבית חלב הקודש, אדוני לאורך ימים.